איפה הם נמצאים כרגע? למטה הם בחו"ל, באיטליה, זה איטלקים. איפה הם? איטלקים, באים רק בקיץ, הם צריכים לבוא חודש הבא. אה, יחד עם החבר אמר. שי, אנחנו פה באמצע אירוע. הכל בסדר, ברוך השם, הכל בסדר. תגיד לי, לסגור את המים לבית? סגרנו, זה עדות שמש. גם לא סגרנו, זה רק השאלות של ה...